כל אני מכסה את כל השיער של העין בקונסילר. רגע, אני אסדר. אני לוקחת צללית ורודה ומכסה כאילו את העין שלי בצללית ורודה. הקפתי את העין שלי בצללית ורודה, עכשיו אני מקיפה את העין שלי שוב פעם רק בצללית סגורה. עכשיו זה לא נראה ככה, אבל זה יראה בסוף, לא מבטיחה, אבל רוב הסיכויים שכן. בעוד צללית ורודה. אחרי שעשיתי את זה, אז אני עוברת לצלליות הכחולות. אני מתחילה בעיר, את זה אבל בסדר, ועכשיו אני עוברת לצלליות היותר קרות. טאדאם! במראה זה נראה יותר אמין, אז אני אראה את זה על המראה. ובלי פילטר. האיכות של המצלמה שלי לא כל כך טובה, אז זה למה שמתי פילטר בכלל מלכתחילה כדי לא להיראות לבנה.